כבוד מעלת הרבנים הנכבדים, כל אחד כבודו במעלתו, הגבאים, הצופים, המאזינים, קהל קדוש ונכבד. בתחילת הפרשה כתוב, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל. אומר רש"י, למה נסבכה פרשת מרגלים לפרשת מרים? לפי שדקתה על עסקי דיבה שדיברה באחיה, והרשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. הפשט, אומר רש"י, למה בסוף פרשת בערותך מדובר על מרים הנביאה, ופה מדובר על המרגלים. אז למה נסמכה הפרשה הזו לפרשה? ושכתוב שמרים דיברה על עסקי אחיה, לא דיברה חס וחלילה, הוציאה דיבה, רק אמרה למה פרש מציפורה. ורשעים הללו, כלומר על המרגלים, ראו ולא לקחו מוסר. הם יכולים להגיד להם רגלים, מה את מרצה מאיתנו, מה רוצים מאיתנו? את דיברת על משה רבנו, ודאה, משה רבנו, אדון הנביאים, משה רבנו, מי כמו משה רבנו, בכל ביתי נאמן הוא, שרצו מדבר איתו פה אל פה, אדבר איתו במראה ולא בחידות. אז מי שמדבר נגדו, ודאה זה גרוע מאוד. אבל הם מדברים על ארץ ישראל, אז מה ההשוואה בזה? אלא הם לא למדו מוסר, הם לא יודעים שארץ ישראל, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה, ארץ ישראל יש לה קדושה מיוחדת, מעלה מיוחדת, חשיבות מיוחדת. אם מדברים נגד ארץ ישראל, כאילו מדברים נגד משה רבנו, כאילו מדברים נגד התורה, כאילו מדברים נגד בורא עולם ש נתן לנו את התורה. לכן רש"י אומר שנצמדה הפרשה הזו לפרשה של מרים הנביאה. בהמשך הפרשה כתוב כך, כתוב שאמר להם משה רבנו, שראו אם יושבים במחנים אם במבצרים. אם יושבים במחנים, אשמע שהם אמיצים, לא פוחדים. אם הם נמצאים במבצרים, אז הם פחדנים. צריכים שמירה כזאת גדולה. ואחרי זה אמר להם, וראיתם את הארץ, השמנה היא עם רזה, הכוונה היא נותנת פירות שונים או פירות רדים, זאת אומרת יש עצים ונותן פירות. ואחרי זה כתוב, הגש בעץ עם עין. אם יש שבנה עם רדה, ודאי יש בעצים. אומר רש"י, יש בעץ עם עין, אם יש בהם אדם כשר שיגין עליהם בזכותו. אם יש אחד כשר, אחד כשר, יכול להגין על כולם בזכותו. זאת אומרת, אם ימצא אחד בתוך ארץ ישראל של כנען שהוא כשר, אז קשה לכבוש את הארץ, קשה להיכנס לארץ. אבל לא היה בה שום אדם כשר. היה אחד, איוב, באותו היום מת איוב. בהמשך הפרשה כתוב כך, וישכימו בבוקר, כלומר אחרי שבכו באותו הלילה, הלינו כל העם ובכו באותו הלילה, אז כתוב, וישכימו בבוקר ויעלו אל ראש ההר לאמור, הננו ועלינו למקום אשר אמר השם כחטאנו.
الخوره حضروا بتشوبه اذا هم حضروا بتشوبه הקדוש ברוך הוא מקבל את התשובה, תשב אנוש עד דקה, עד דקדוכה של נפש, מקבל את התשובה. אדם לא קבל את תשובתם. אמר אחד המפרשים, הם עלו ראש ההר, אמרו, הננו ועלינו למקום אשר אמר השם כחטאנו. אנחנו לא אומרים חטאנו, אנחנו לא אומרים, אנחנו טוב צעקנו בכינו, השם אומר חטאנו. אנחנו לא מסכים. חסר להגיד, כביכול, אנחנו לא מסכמים איתו, אנחנו לא מסכמים איתו, איזה מין תשובה הזאת, איזה מין חרטה הזאת, לא שווה שום דבר. ובפרט שאנחנו אומרים בתפילה תמיד, השבנו אבינו תורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, ואז לחזרנו בתשובה של מה לפניך. בהמשך הפרשה, ואנחנו עוד נחזור להמשך הזה, כתוב, כשיבוא לארץ, בבואכם אל הארץ הרני את נביא אתכם שמה, והיה באכולכם מלחם הארץ, תרימו תרומה להשם. ראשית אריסותיכם, אז תרימו תרומה כתרומת גורן, כן תרימו אותה, מראשית אריסותיכם תתנו תרומה לדורותיכם. הדרשי אומר, בבואכם משונה ביאה זו מכל הביאות, שבכל הביאות, נאמר כתבואו, כולם לימדים אחד מהשני, דהיינו שפרט לך כתוב אחד מהם שאינה אלא לאחר ירושה וישיבה 14 שנה. כאן בא הקדוש ברוך הוא אומר, מי שנכנסו אתם נכנסתם כבר חייבים בחלה. כמה שמצוות חלה כל כך חשובה, כל כך מעלה שלה חשובה, לא צריכים לחכות ולחכות, נכנסים כבר חייבים. אני כרגע לא נכנס המחלוקת שיש, הם נכנסו ישראל לארץ וראו בצק של גויים, הם חייבים להפריש ממנו חלה, לא חייבים להפריש חלה. אם נאמר אנחנו שחזרו ישראל לארץ, נכנסו לארץ מאוחרת הפסח, נכנסו, איך יקחו בצק של גויים? אבל בכל אופן כנראה שלא היה בו שום דבר של חמץ, ואז מה הבעיה היא? בצק של גויים, בצק עצו זה הגויים. אלא ארץ ישראל היא קנויה לנו בזמן אברהם אבינו. ועל כן כל מה שהיה בארץ ישראל זה שייך לנו, שייך לעם ישראל. אנחנו עוד נחזור ללכות חלה. כתוב בסוף הפרשה בעניין ציצית, אז כתוב, היה לכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אז אומר רש"י שמניין גמטריה של ציצית הוא 608 חוטים וחמישה קשרים, הר תרי"ג. כלומר, ברגע שרואים את הציצית, אז זוכרים את כל מצוות השם, את כל התרי"ג המצוות שבתורה. אנחנו נמשיך אחר כך נחזור. ידוע שאומרים, מי שנשך אותו נחש, פוחד מחבל. מי שנחווה מחמים, פוחד מפושרים. איך יהושע שיודע מה שהולך, איך הוא וישלח יהושע בן נום נשתים שני אנשים מרגלים, איך הוא שלח מרגלים? הלא יודע יהושע מה שעשו המרגלים למשה רבנו. אז תפחד, למה אתה שולח? זו שאלה אחת. שאלה שנייה שאלה על שכה הקדוש, טוב תגיד מה שמם, שמה בפרשת משה רבינו כתוב, זה כך שמו, זה שמו, זה שמו, זה שמו, בוא תגיד מה שמו, מי שלחת? שאלה נוספת שאלה לשיח הקדוש, אז כתוב שאמרה להם רחב, כי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם, כי שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם, בצדכם ממצרים, ואשר עשיתם לשני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן לסיחון ולעוג.
לסחון ולעוג פרסם העניין שני, אבל כשמענו כי הוביא שהשם את מי ים סוף בפניכם, מה שמועם איך שמעו את הדבר הזה? נכון, כשנקרא ים סוף כל מימות שבעולם נקראו, וכל אחד שבידו היה כוס מים, בוק, שומע קול, בוק. מה קרה? המים נפקעו, שומעים? רואה מה קרה? רואה שיהודים עוברים בתוך הים, ביבשה, עוברים באפסע. וזה אומר כשמענו. אחרי זה כתוב, בהמשך כתוב, שכשלקחה פחדה שמי יבואו, אז הורידו אותם בחבל, אז כששמו אותם, כתוב ותצפנו, ותצפנו. אומר השייח הקדוש, למה כתוב ותצפנו ולא ותצפנם? אומר המלבים, הפשט הוא לא היה לה מקום, שם אחד פה ואחד פה. אבל נאמר שאלה שני אנשים היו חרש למור. חרש זה היה כלב. כתוב, ויעס כלב את העם, שיק אותם. למור זה היה פנחס, היה משוח מלחמה, והיה צועק, מי האיש הירא דבר השם ילך לחזור, ירא מהמלחמה יחזור ישוב לביתו, ואיש שרצה נטע, מי שיקח אישה. אז זהו החרש והלמור. הלמור זה היה פנחס. פנחס זה אליהו. את כלב צריכים להצפין, אבל אליהו הנביא לא צריכים להצפין אותו. ולכן כתוב ותצפנו לשון יחיד. יש בגמרא בסוף מסכת כתובות, מדברים שם, מדבר על כתובות, על שבחה של ארץ ישראל. אז כתוב בסוף רבי זירא, כי הבא סליק לארץ ישראל ולא משכח מברה למעבר, נקט במצרה וכעבר. כשבא רבי זירא להיכנס לארץ, אז זה בא מדרך הירדן, דרך עבר הירדן, היה צריך לחצות את הירדן. אז היה צריך לחכות, יש שם ספינה שעוברת, מעבירה אותם את הירדן. הוא לא חיכה לזה, היה שם חוט, חבל. תפץ את החבל ועבר והלך. נכנס לארץ ישראל. אז ראה אותו צדוקי אחד. אמר לו, עמה פזיזה דקדמיתו פומייכו לאודמייכו. אתם עם פזיז, שאתם אומרים נעשה ונשמע, אז קדמיתו פומייכו לאודמייכו, נעשה ונשמע. הקטי, אתם עדיין פזיזים, מה אתה פזיז? מה אתה הולך על תופס את החוט ונכנס? חכה, יבוא איזה ספינה, תעביר אותך. אמר לה, דוחתה דבושה ואהרון לזכו לה, אני, מי אמר זה זכה לה? מקום שמשה ואהרון לא זכו להיכנס, אני, מי אמר שאני יכול להיכנס? אז אני צריך לרוץ לדבר מצווה, לרוץ יותר מהר מהמהר להגיע, אחרי לזכות להיכנס לארץ ישראל. כתוב, רבי אבא מנשה תקפי דעקו. בקודם היו באים מספינה ואונייה לעקו, כשירד לעקו, נשק את תקפי דעקו. הפשט הוא נסק את הרצפה של עכו. אבל רש"י אומר, אלמוגים, נשק את האלמוגים שהיה לשנה אחרינה, כפי דעכו, סלעים, נשק את זה. ורבי חנינה, מתקל מתקלה, היה הולך, לוקח אבנים, מרים אותם. אם רואה אבן, קלה, זורק אותה. מרגע לאבן, כבדה, זה כבר ארץ ישראל, מתקל מתקולה. פירוש אחר אומר רש"י, שהיה מתקן מכשולי העיר, מחמת חיבת הארץ, שאתה חביבה עליו, ומחזר שלא יצא שם רע על הדרכים.
הולך בדרך ורואה אבן בדרך, לוקח אותו הצידה. רואה עפר, לוקח אותו הצידה. ועד שאדם כשעובר, לא יגיד, איזה ארץ ישראל, יש בה אבנים, יש בה עפר, התחיל להוציא שם רע על ארץ ישראל. אחרי זה הגמרא אומרת, שרבי עמי ורבי עשה, הם נקראים קדושי עליון, רבי עמי ורבי עשה, עזבו קיימה משמשה לתולה ומתולה לשמשה. היו ביום קיץ הולכים לצל, ביום חורף הולכים לשמש. פעד שלא, להגידו, כמה קר בארץ ישראל, כמה חם בארץ ישראל. יש אנשים, אני אומר למשל, מאתיופיה, שם זה חם להם כל הזמן. כשמאירים עד קר, כמה קר בארץ ישראל, אסור להם. יש אנשים הפוך מרוסיה, שם קר. כשמאירים עד חם, כמה חם בארץ ישראל, זה אסור להגיד. חם לי, יגידו, קר לי אין דבר, אבל קר בארץ ישראל, חם בארץ ישראל, זה מוציא שם רע על ארץ ישראל. רבי חייא בר גמרא, מגדר בעפרה, שנאמר, כרצו עבדך את אבניה, ואת עפרה יחוננו. היום מתגלגל בעפר, כמו שעושים גרגול השרג, היום אומר, כרצו עבדך את אבניה, ואת עפרה, את העפר יחוננו. אז כל כך החשיבות היא, כל כך המעלה, חשיבות היא של ארץ ישראל. בסוף, אמר רב חייא בר אשה, אמר רב, עתידים כל אילני סרק שבארץ ישראל, שטענו פירות שנכתיב, כעץ נשא פריו, תאנה וגפן נתנו חילם. כעץ נשא פריו, עץ סרק. אם תאנה וגפן נתנו חילם, אם יבוא המשיח, זה חלפת לנו מה כל הדבר הזה כולו. אלא כוונה, עץ לספריו, אפילו אדם עץ עם הארץ גדול, לא למד תורה, עתיד לשבת ולמוד תורה. לגדול בתורה, ואז זה דבר חשוב מאוד, הדבר הזה כולו. שוב חזרנו במעלה ובחשיבות של ארץ ישראל. אבל, באה התורה וכשבאה אומרת לנו, דבר ראשון, באים לארץ ישראל, חלה. תפרישו חלה. דבר ראשון, תכף נראה מה החשיבות הגדולה הזאת. בבן איש חי יש הלכות על חלה באריכות, בשני מקומות האריך בעיני חלה החיוב של חלה, וחשבון הוא כזה, יש מי שאומר 1200 גרם, כלומר קילו ו-200 גרם צריכים להפריש חלה עם ברכה. יש מי שאומר 1696 גרם, קילו ו-606 גרם חייב להפריש עם ברכה. יש מי שאומר 2500 בערך, 2.5 קילו צריכים להפריש עם ברכה. אלה שפוסקים 1200 גרם אומרים בשמו של החזון איש שככה הוא פוסק. אלה שאומרים 1666 גרם, ככה הוא מנהג ירושלים. אבל, בגלל ספק ברכות להקל, מ-1666 גרם עד 2400 בערך, מפרשים חלה, אבל בלי ברכה. אבל כדעתו, כדרכו של הגאון עוזר, זה מתאים בעל הבן איש חי, הם מפרשים חלה בלי ברכה, אבל מברכים במהרהרים שם ומלכות בליבם. מ-2500 בערך מפרשים את החלה עם ברכה, כבר אליבדה דקולה עלמה.
אם אדם יש לו בצק, עושים את זה לביבות, סופגניות, מתגן. מתגן, ויש שיעור חלה, מפריש בלי ברכה. אבל, אם יש לו בצק, חלק אופה, חלק מתגן, חלק כך וחלק כך, אז מפריש עם ברכה. עוד דבר, אם אדם אוכל לביבות, מגזים, קילו, בסוף יברך על המחיה. סופגניות על המחיה. אבל אם אדם אוכל ביסקוויטים למשל, דבר אפוי, אפוי, אז אם הדבר האפוי הזה שאוכל, אז מברך עליו מזנות בסוף על המחיה. ואם אכל 240 גרם, אז על זה כבר מברך המוציא לחם מן הארץ. וכך הדבר הזה חשוב מאוד. ועוד דבר, רבו של הרב חידה היה אומר, מעולם הוא לא אכל לא מקרונס ולא אתריות, כרשונו אני אומר, אלא אם כן ברך המוציא לחם נאת לפני כן. למה? הוא אומר, המקרונים האלה והיתריות האלה, נכון הן מבושלות, אבל זה מסביע את האדם. אז לך הוראה צריך לברך על זה, אם הוא יכול שיעור צלחת מלאה, צריך לברך על זה מוציא לחם מן הארץ, אבל הוא מסופק בזה, לכן לא אחר רק בזה מצא הסעודה. ברך המוציא, ואז פתר גם את המקרונים ואת היתריות. בדרך כלל אישה כשלה שבצק בבית, אז נגיד מפרישה חלה, אבל כשהיא רוצה לרדד את הבצק, אז היא לוקחת קמח, מפזרת על השולחן, ושמה את הבצק ככה פותחת, או יש שם עם שמן, אבל יש לוקחים קמח. הקמח הזה נדבק בבצק, הקמח הזה אתה תאכל אותו. אז אישה כשמפרישה חלה, תגיד, אני מכוונת גם על אותו קמח שאני מפזרת ושנדבק בבצק, גם על זה אני מכוונת מפרשה חלה. אישה לוקחת קמח ולוקחת ביצים, לשה את זה עם הביצים. אז קודם כל, היום כל הקמח שלנו, כל החיטים שלנו, הם הוכשרו לקבל טומאה. רק כשמביאים את זה בחוץ לארץ, הם מכניסים בפנים אבקה בכדי לשמר את זה. שוב, אחר כך פה רוחצים את זה. ועוד דבר, יש מאפיות לתחנת קמח, שבמיוחד שורים את זה בתוך המים, בעד שהקמח, החיטה תטפח, יש עם רווח מהדבר הזה. אז זה כבר הוכשר לקבל טומאה, אין לנו הספקות בדבר הזה כולו. אישה יש לה בצק לעוגות מתוקות, בצק לעוגות מלוחות. בבצק הראשון אין שיעור, בבצק השני אין שיעור. אם תחבר אותם ביחד, יש שיעור. וזה מלוח וזה מתוק. אם היא לא אכפת לה לחבר את הבצק המתוק עם הבצק המלוח, לא אכפת לה שידבק אחד עם השני, אז זה מצטרף. אבל אם אכפת לה, שלא ידבק, המלחות לא תעבור למתיקות, המתיקות לא תעבור למלחות, אז זה לא מצטרף הדבר הזה עם הדבר הזה. דבר שני, אישה לשה בצק, עשה עוגות, לשה עוד בצק, עשה עוגות, ושם את הכל בתוך סל אחד,
סל מצרפם. עכשיו נהיה שיעור, אז מפרישים חלה מהדבר הזה. או אם שם את זה על השולחן ולקחה מפה וחיסה את זה, אז זה כבר חיסה את זה, זה כבר מועיל. בערב פסח, במצות, שאופים בערב פסח אחר הצהריים, אז גם כן עושים את הדבר הזה, שלא מפרשים מחלה, ועד שלא יתה בעיה איך מה לעשות איתה. לכן, אחרי שהם לשים ואופים את המצות, אז גם כן עושים או בשר מצרפם, ואז מפרשים את החלה, חלה עם, עם, עם הברכה. בסידור שלנו בעמוד 908 כתבנו שם לשם ייחוד על הברשת חלה, ואמרנו שמה להפריש חלה תרומה, וחרש אומר מפרישה אומרתן רזה חלה, קובעת על זה שם. טוב לתת צדקה לפני כן ולומר את השם יחוד ולומר לזה חלה. לפי הספרדים לקחת קצת חלה לא אכפת לנו, לא רפת את זה. לפי האשכנזים היא צריכה להוציא חלה שיעור כזית לנו כלשהו. מה עושים עם החלה הזאת? אז יש אומרים תעטוף אותה בנייר ובניילון אטום, ושים את זה באשפה, ויש אומרים תשים את זה בגג, ויש אומרים תשים את זה בתנור, יישרף ויהיה פחם. שאל הרב זבחי צדק, איך אני אשים את זה בתנור? הרי החלה הזאת אסורה לישראל באכילה, אז היא תפסול לי את התנור, תהפוך אותו לדבר שהוא אסור. איך אני אכניס את הנור? אז אומר ענן סהדה, שאדם לא מפריש חלה בצמצום, מפריש יותר. אז היותר הזה, זה מה שהתנור שלא נאסר, והשאר הוא נאסר. אבל הטוב ביותר זה להפריש את החלה, לעטוף אותה בשתי ניירות. והיה בזמנו, היה אחראי על הזבל בירושלים, אז זה יהודי יקר, אמרתי לו אני רוצה לבוא לראות במזבלה איך אתם עושים. אמר לי בשביל מה, אין לך מה לעשות? אמרתי יש מה לעשות, לבדוק לראות. בטר ראיתי שביום שהם שופכים את הזבל, שופכים את זה עפר, קוברים את זה, אז זה כבר כל הדבר הזה נעשה. אז כשאמרנו כשמפרשים, קוראים לזה שם, הרי זו חלה. יש מקפידים, כמו הלל שהיה, היו אומרים בערבית, היא חלה, זה חלה. ומהדין אין תורך לומר, זה מספיק שאומר הרי זו חלה. יש מקומות, נכנסים לזה מאפייה, תביא לנו, אנחנו נותנים להפריש חלה. אז אתה מאפייה נותן להם. אחר כך בא עוד אחד, שים חלה, חלה, תפרישי חלה. על אותו בצק מפרשים 100 אנשים, זה לא שווה שום דבר. אלא אם הוא עשה לבצק מיוחד ותפריש, הנה חמה, תעשה את הדבר הזה כולו. היה מנהג טוב, שילדה בת מצווה, היו מחנכים אותה, שתלוש בצק, שיעור חלה, ו... בת מצווה שלה תברך, לא חלה, תברך להפריש חלה. והיו אומרים לה, לבת הזאת, תברכי שחיינו. פעם ראשונה אנחנו אומרים לבת הזאת, לא תגידי הרב אמר אני רוצה שמלה חדשה, שיקנו לה שמלה חדשה, תברך על השמחה שחיינו, על השמלה שחיינו, תחווה לפתור על המצווה הזאת. אותו דבר, קלה,
שבדרך כלל כלה מקבלת מתנות פמוטים. אז הפמוטים זה חדשים, זהה, מכסף, יפים, אפילו מצופים, אבל יפים, שמחים בשמחה בזה. אני צריכה לברך שחיינו, ושמחה גדולה בזה יש לה. אז על פי כן, אנחנו אומרים לה, תברכי על פרי תכווני לפתור. יותר מזה, אדם קונה מכונית, עולה לו הרבה כסף. אומרים לו, אז תעלה על האוטו פש טיסה, תקנה, יודע, כמה אגורות, תקנה איזה פרי חדש, ותכוון לפתור את האוטו. או אדם קונה דירה חדשה. חייב לברך שהיינו. יש מי שאומר, תעזוב אותנו היום, מה זה יש לנו משכנתה, עד שיגמור את המשכנתה. אבל בעתם אתה גר, לא? אבל אתה תגור את המשכנתה, מי יודע כמה זמן תמכור את המשכנתה שלך. אז אנחנו אומרים, גם כן, תיקח חולצה חדשה, או תיקח פרי חדש, תברך שהחיינו. אבל בדירה, אנחנו אומרים, שגם אישה צריכה לברך שהחיינו. גם הדירה שלה. אז אנחנו אומרים לבעל, או תקנה לה סמלה, או אם אתה רוצה פרי חדש, גם לא תיתן פרי חדש. אתה תגיד, אני מחבר להוציא אותה ידי חובה. היא תגיד, אני לא מחבר לתת את ידי חובה. לא רוצה לחבר, עד הבא, תקנה לי ותביא לי, שאני יכולה לברך על, על, על הדבר הזה כולו. בפרשה שלנו יש לנו חוץ מאשר העניין של זה גם עניין תציץ. יש מי שאומר אם אדם בפורים מקבל משלוח מנות, מקבל משלוח מנות או משלוח מנות או משלוח מנות, מי יודע אם האדם הזה ששלח לו פריש חלה. ועוד, לא יצייר שאדם ששלח לו, לא היה לו שיעור חלה. אבל כשמקבל את המנות, שם אותם או במקרר או בתוך סל, סל מטרפם. מה יגיד? טוב, אני אקח חתך פה ואני אעשה חלה. אולי מה שאתה לוקח פה חתך, החתך הזאת כבר הופרש ממנה חלה. אז איך יוצא מן הפיתור על החיוב, זה לא יוצא ידי חובה. אז הוא צריך לקחת, לקחת בצ'ק שיהיה ממש חלד חיוב ממש בבצ'ק ואז יפריש חלה על הכל. למה? בפורים זה נקרא סל מצרפם, שם את זה במקרר או שם את זה באיזה מקום, זה נקרא סל מצרפם וזה שיש להחמיר בדבר הזה כולו. עכשיו בפרשה שלנו חוץ מאשר יש לנו את העניין של של החלה, יש גם כן עניין מצוות ציצית. מצוות ציצית כותב השולחן ערוך שמצווה זו מצווה חשובה מאוד מאוד. כל כך המעלה של מצוות ציצית חשובה, ושזה ערך גדול למצווה הזאת. אבל מה שיש לנו בעיה, כתוב בשולחן ערוך, עיקר מצוות טלית קטן ללובשו על בגדיו, כדי שתמיד יראהו ויזכור את המצוות. אנחנו לא עושים את זה. אנחנו לא עושים את זה. נכון, יש עדות שלובשים את זה על בגדיהם. אז אומר הרב בעל כף החיים, מיהו
רבנו הארי ז"ל היה לובשו למטה משאר בגדיו. ועד ממילא אנחנו סוחים עליו, ואומר, ואותם המתייהרים ללבוש את כל בגדיהם למעלה, אז אומר, עושים הפך האמת. אבל עוד אבותם הדעת. היום הציצית שאנחנו לובשים, זה בגד של מצווה. זה לא בגד כמו שפעם היה. פעם היה בגד, לובשים אותו כבגד, ועושים בו ציציות. היום הבגד זה לשם מצווה. אז אם אדם, לא עליכם, הולך לאיזה לוויה, והציציות שלו בחוץ, זה לא עגל הרש, חרף עושהו. אתה אין לך ציצית, אני יש לי ציצית. אם זה היה בקודם, שם בגד, אז שם בגד, אין דבר. אבל הבגד הזה הוא בגד של קדושה. אז זה... או, יש אנשים הולכים ללוויה עם גמרה ביד, ככה. יעני אומרים למת, אתה לא למד גמרה, אני למד גמרה. ערף עושהו, איך עושים את הדבר הזה כולו? אם אומר, אני לוקח את הגמרה בעד ללמוד על נשמתו של המת, זה אין דבר. אבל הוא לוקח גמרה של... על נשמתו שלו, לא על נשמתו של המת. אז זה לא יכול לעשות את הדבר הזה. כתוב בנציצית הקסה שאתה נגררת, שם היה מיוחד ושנה הדבר הזה כולו. דבר נוסף. מעיקר הדין, לדעת השולחן ערוך, מעיקר הדין, בגד טלית קטן או טלית גדול צריך להיות עשוי מצמר רחלים. ואומר הרמה, ונהגו כל סוגי בגדים להשתמש בהם ולעשות בהם ציציות. זה נכון, זה נכון שנהגו לעשות כל מיני בגדים, אבל הרמה כותב ככה, ויש אומרים דכולהו חייבים מדאורייתא והכי הרחתה. כלומר כל סוגי בגדים, גם צמר גפן או בגד אחר. אומר הרב משנה ברורה עליו השלום, וירא שמיים יחמיר על עצמו לחוש מדעה ראשונה ויעשה תלית של צמר כדי שיתחייב בציץ מן התורה אליבד כולי עלמה. איך אמר אחד, אם לעשות תלית של צמר בתלית קטן בחורף זה לא חידוש, זה בסדר, אבל בקיץ לעשות תלית קטן של צמר וכדי שיתחייב על דאורייתא, זה דבר חשוב מאוד הדבר הזה כולו. הייתה פעם איזו אישה אחת בכנסת סקווג, אז אתה לוקחת צמר ממש, צמר רחלים, ואתה טובה ועושה מזה פקעת גדולה של חוט. חוט ארוך ארוך, 200 מטר, 300 מטר. ואחר כך היו קונים ממנה והיו גוזרים, כל אחד גוזר לפי הגודל שהוא רוצה. בא אחד אמר, לא מתכבד לשמה, ואישה לא חייבת במצוות, עשה כל מיני קונצים. אמרתי לו, זה פעם היו אנשים עושו טובות בפלך, אבל היום האישה הזאת שעושה, ושמה היא עושה את זה? רק בשביל הציציות. אז אם עושה רק בשביל ציציות, למרות שהיא לא חייבת בציצית, אין לך לשמה גדולה מזאת. אתה תקרא, תעשה מה שאתה רוצה. אבל יש דבר אחר. מהו דבר אחר? יש אנשים היום לובשים טלית של משי. אבל טלית של משי צריך ציציות של משי. מי עושה ציציות לשמה? חוטים של משי לשמה. מי עושה את הדבר הזה? לא עושים דבר כזה. ועוד,
יש אנשים שלובשים את הטלית, אז הם עושים, צריך להיות שניים לפניו ושניים לאחריו. הם עושים את השני, ארבע לפניהם, כמו צעיף עושים את זה. זה לא דרך של הציצית, זה דבר אחד. דבר שני, יש מחלוקת בין הפוסקים על בגד יום, אם הוא חייב בציצית, או בגד יום שלבש אותו בלילה, או בגד לילה שלבש אותו ביום. ועל כן, אם אדם יש לו שמחת צמר אמיתית, לא טרלים ולא כל מיני שמות חדשים שממצאים לנו, ממש שמחת צמר אמיתית, עד בלילה פטור מציצית, אין לנו בעיה. אבל בבוקר אדם ישן, לפעמים הוא לא כולם קמים נצח חמה מוקדם, או אדם ביום עושה לנוח, לוקח את הבגד הצמר הזה לחצות בו, אז הוא חייב לא לתפור את האחד מהבגדים, אלא חייב לגזור עיגול, בכדי שאחד מהם לא יתחייב בזה דבר. ומדוע, למה? מכמה שצמר זה דאורייתא, אל בדקו לעלמא. אז אם זה צמר צריך, אבל אם זה לא מצמר, אלא מצמר גפן או זה, לא כל כך מחמרים בדבר הזה. יש אנשים שהם שמחה, פוך, ועל הפוך יש בד, הוא חושב בבד. אז זה מרובע. אז הם אומרים, הבגד הזה חייב, כמה זה לא צמר, אנחנו לא מחמרים בדבר הזה. יש מאוד מאוד ייזהר, יש סוגי בגדים שפתוחים מאחורי גבם, פתוח. אז אם זה פתוח רובו, אז צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה, שחלק אחד מהצד השני יהיה עגול, באופן שלא יצטרך לחייב בציצית. אמנם, כל אדם ואדם יש לו מעיל שלובש, יש לו למעלה דש, למטה יש אנשים, הלמטה שלהם עגול ויש מרובע. אז אם זה מרובע, לא תראו. אם זה מרובע למטה ולמעלה מרובע, אז אחורה יתחייב. הלכה לו, למה? זה ארבע לפניו, לא שניים לפניהם ושתיים לאחריהם, ארבע, לכן. אבל יש דם לו ויש צעיף. אם הצעיף רחב ושל צמר, אני חוזר, ורחב יש בו שיעור, ועד באמת כשהוא לובש אותו שם שניים לפניו, שתיים לא רק לאחוריו, אז זה כבר, יש מן דאמר שאומר שחייב בציצית מדאורייתא, אם זה מצמר. יש דורות ראשונים, היו לובשים על הראש כיסוי, והיה על הראש יורד על הכתפיים גם כן, אז גם כן זה, יש איזה חיוב אחר בדבר הזה כולו. יש שהיה בדמנם יהיו לוקחים כעין שמחה, כעין שמחה, היו מתכסים בה וככה הולכים ברחוב, בחלק מהבגד שלהם. אז גם זה צריך לזהר בדבר הזה כולו. הרב משנה ברורה אומר, העולם נוהגים לעשות ציצית של צמר לשאר המינים. ובספר יא רבה כתב כן, שיש להקל בזה. וכן משמע בספר מעשה רב. זאת אומרת, מעיקר הדין, החוטים צריכים להיות מאותו סוג של רב. אבל כמו שמרן כתב, שחוטי צמר פותרים כל מיני בגדים, וגם הגאון לוין המעשה רב כתב שחוט צמר פותר כל מיני בגדים, כך פוסקים את ההלכה וככה אנחנו מקיימים את ההלכה הזאת. יש
יש בגדי את הליטות שבאמצע צבע כחול, צבע שחור, פסים כאלה שחורים, זה מתבטל כלפי כל הבגד. למה? אם היה כל הבגד שחור, הנה צריכים חותים שחורים. אם היה כל הבגד צבע כחול, הנה צריכים לקחת... אבל כבע שזה רק מעט, אז המעט הזה הוא מתבטל. יש ציציות שבראשם, בראש יש איזה מין או מכסף או מבד מיוחד, שמראה שזה צד של הראש. אם לא אין לו ציצית כזה, אומר הארי הקדוש, תלבש פעם זה או פעם מכאן, אין לנו נפקמינה בדבר הזה. אבל אם יש לו סימן, אז הסימן הזה תמיד יהיה על ראשו ולא ייקח את זה בצורה הפוכה. במשכן היו עצי שיטים מסביב. מה שהיה בדרום היו רושמים, בצפון היו רושמים, במזרח היו רושמים, כל מקום היו רושמים בשביל שלא יחליפו בדבר הזה. ויש מי שאומר, שגם בסוכה שאדם עושה סוכה ירשום. זה מהדין אין צורך בדבר הזה כולו, מפני שנכון שסוכה מעיקר הדין מספיק שניים שלמים ואחד טפח בעל חסות, או שלושה מספיק, לא צריך ארבעה. ואנחנו עושים ארבעה, אומרים הצפות אבל תוסיף, איך אנחנו עושים ארבעה? אבל תוסיף. אומרים הצפות, כתוב תשיבו כעין תדורו. התורה מה שאמרה שמותר לך לעשות שלושה דפנות, זה לפחות אומרים לך. אבל תשיבו כעין תדורו, זה צריך להיות ארבעה, ארבעה דפנות. כלומר, אין כאן דין של, ברטוסיף. זה אחד. דבר שני, יש הבדל בברטוסיף, אם אדם לא עושה מצווה פעמיים, או מוסיף על המצווה. למשל, אדם מניח תפילין ראשי ורבנותם, או מניח ראשי ועוד פעם, אחרי התפילה עוד פעם מניח ראשי, אין בזה שום בעיה. אבל אם אדם לוקח ראשי, עושה חמש פרשיות, אז בחמש פרשיות זה נקרא דין ברטוסיף, זה כבר אסור לעשות את הדבר הזה. בתפילין של ראשי ורבנותם, הטוב ביותר שיהיה לו תפילין קטנות, שיניח אותם שניים ביחד. אחרת, אם אלה שמחליפים את התפילין, מחליפים באמצע התפילה, מעט מפריע, מחליפים אחרי ובעל ציון, גם כן מפריע. אבל בכל אופן, אם אדם מחליף למשל, אז הוא חייב גם כן לקרוא את ארבע פרשיות אחר כך, כדי שכביכה שמע וים שמע, עוד פעם חייב לקרוא עם עם התפילין האלה. כתוב ולבושה כתלת חיבר. הבגד כמו שלג לבן. ולערכן לכתחילה, טוב שאדם יקנה תלית, ממש צבע לבן, חוץ מהפסים הקטנים האלה זה לא כל כך נפקמין עם הדבר הזה. היו אומרים על התורי זהב, שהיה לא תלית, לא היה מחבש, לא היה מגהץ, אם נקרע עושה תלי ועוד תלי ועוד תלי ועוד תלי. אמרו לו, למה אתה עושה ככה? אמר, הטלית הזאת אני לבשת גם בחול, גם בשבת, גם ביום טוב, גם בראש השנה וגם בכיפור. הוא רוצה שיקברו אותו עם הטלית הזאת, ועד שהיא תעיד עליו בשמיים, שהוא כל הזמן התעטף בה, כל הזמן השתמש בה. זה תורי זהב שאני. אבל אדם צריך לדעת, כמו שאדם יש לו בגד נאה, גם צריך טלית נאה. תלית שהיא יפה, נקי, יפה,
לכלות את הדבר הזה. אני תמיד רגיל לספר, היה פעם איזה אחד בא לבית כנסת וישב מולי, הנעליים שלו כמו מראה, חליפה שלו חדש מחודש, עניבה שלו אילו עכשיו יצאה מבית חרושת, מקבע הכל חדש, מעקף רגל ועד ראש. ואני רואה שמוציא תלית ישנה, מלוכלכת, קרועה, ומלבש אותה, ואני ככה מולי ישב, ואני מסתכל עליו. אמרתי בלבי, איזה אדם בלב, אין לו דרך ארץ, הבגדים שלו הכי יפים, ותלית ככה. ככה אמרתי בדעתי, למה אני מלמד עליו קטגוריה? אני מלמד עליו סנגוריה. הוא הכין תלית חדשה, יפה, והיה לו גם כן תלית ישנה קרועה, מוכלכת וכו'. מרוב הבלבול שלו, הוא לקח את התלית הזאת. אז הוא ראה שאני מסתכל עליו כל הזמן, אבל מה הרב מסתכל עליי? אמרתי לו, אני אומר עליך אשריך. מה למה אשריך? אמרתי לו, אתה שכחת אתה, אני מאיפה ידעת? אמרתי לו, ראיתי אותך כל בגדיך לבושים יפה, אז תיארתי לי את הדבר הזה. אז היו אומרים על הרב מימון, הוא היה שר בממשלה, אבל היה לפעמים מתפטר מהממשלה ועוזות, אחר כך היה חוזר. אז היה חוזר, היה עושה חליפה חדשה. היה אומר, כל פעם שאני עושה חליפה חדשה, אני קונה תלית חדשה. אם אני קונה זה, אני גם קונה את חדשה. למה לא? גם כאן אני אקנה את, את, את הדבר הזה כולו. אז בכל אופן, האדם צריך לדעת. כתוב שאדם מוקף בארבע, בציציות חיים מוקף בארבע, מכל הצדדים מוקף האדם, והכנפיים האלה כולם, והתלית, התלית שומרת על האדם. לא לחינם, קורח כשרצה ללחם עם משה רבנו, לחם איתו עם תליתות, לחם איתו עם מזוזה, הוא אומר, אני לא צריך שומרים, לא צריך שום דבר, אני לבדי עושה את הדברים האלה כולם. אבל התלית היא שומרת על האדם מארבע צדדיו, מכל הצדדים שלו. היום אין לנו תכלת, אז גם אין לנו, לא עושים תלית של צמר על פשטן או ההפך, מדין הזה. אבל לעתיד כן יהיה. היום יש כמה אנשים שלוקחים תליתות, ציציות עם תכלת. אז שאלו אותי, מה אכפת לך? זה כך. אני אומר, מי אמר זה תכלת? אומרים, לא, בדקו. אז אמרו לי, טוב, לחומרה תיקח. אמרתי, אם אני אקח, אז אני יש לי בעיה. למה? כתוב על רבבה בר חנה, כשהלך למתי מדבר, אז ראה את התליתות שלהם. אז הוא גזר חלק מהתלית, בעד הראות לחכמים. אם זה היה התחלת, חוט התחלת היה כולו תחלת או חציו לבן וחציו תחלת. ורצה ללכת, לא יכול ללכת. בסוף אמר לו, תיעה, תשאיר את זה פה, לא לוקחים, תשאיר את זה פה, השאיר. כשבא אמרו לו, למה לא, לא, אתה מסתכל, אתה רואה איך עושים את הדבר הזה. אבל לא, אני מראש שהייתי בהול, לא שמתי לב עוד על הדבר הזה כולו. אז זכה. אנחנו היום אומרים שכתוב בזוהר הקדוש, התחלת תתגלה בזמן שיבוא המשיח. אז אנחנו מוכנים. מי אמר זה תחלת, מי אמר זה לא תחלת, מי יודע מה ש... כשיבוא המשיח אנחנו נראה, כי כתוב שהיה חלזון עולה באחד ושבעים שנה בגבול של זבולון, היה משהו מיוחד, אנחנו לא יודעים את הצבע האמיתי של הדבר הזה כולו. ועוד צבעים שאנחנו אומרים, קרתי, תחלת, דומה לקרתי, דומה לתחלת, זה יש חילוקים דקים בדבר הזה כולו.
כמו שבצבע אדום למשל, יש כמה צבעים, צבעים באדום, יש אדום כהה, יש אדום ורוד, יש אדום בהיר, יש צבעים בצבעים, גם כך בתכלת יש הרבה הרבה צבעים בדבר הזה כולו. נוהגים שבטלית קטן קורחים י' כ' ו' כ', בטלית גדול קורחים זמן חיים יאריך יגדיל 7, 8, 11, 13 ואז יהיה טל, שהוויה ברוך הוא יחד עם אדנות. אז אם חליף לא משנה, חליף ככה חליף ככה אין דבר. אם אדם יש לו חוטים טובים, פציעות סוג טוב יש לו, רוצה לפרק אותם, להביא אותם בטלית אחרת, יגיד יוד כבבקה, איך אני אמחק את זה? לא, זה לא יוד כבבקה, זה רק קשירה כמו יוד כבבקה, ומותר לחליף מציצית לציצית השנייה. יש אנשים שרוצים לבוא טלית, אבל הם עובדים באדמה, עובדים בחוץ, חם להם, אז רוצים לבוא גופייה. אז אם רוצים לבוא גופייה עם 4 כנפות, אז מה, איפה יהיה 4? צריך להיות פתוח, הרוב יהיה פתוח. אז אמרו יעשו ריצ'ראץ', אמרתי להם ריצ'ראץ' והיה משכן אחד, ריצ'ראץ' עושה די אחד. אמרתי להם יעשו כפתורים, הכפתורים זה לא נקרא חיבור ממש, אז אפשר לעשות את הדבר הזה. דרך אגב, אדם שיש לו מעיל עם ריצ'ראץ', אז הוא תוקע את זה ומעלה ומוריד, מותר בשבת, אין בזה שום בעיה. אבל יש מעילים, מעיל גשם יש, ויש עליו מעיל צמר קטן שהוא מחובר עם המעיל בריצ'ראץ', את זה בשבת אסור לחבר, אבל זה כבר תוספת על הבגד, זה כבר אסור לחבר. וגם עוד דבר, היום אין לנו סוג מכנסיים, אבל מה שיש היום, יש היום כובע של גשם, הכובע הגשם הזה קושרים אותו עם חבל שרוך לקשור את שלא יעוף לו הכובע הזה, אז החבל הזה שנכנס בתוך אז אסור להשחיל אותו בשבת. פעם היה בעיה על בחסם, היום ברוך השם אין לנו את הבעיות האלה, אבל להשחיל את זה כבר אסור בשבת. ועוד דבר, אדם שהולך ברחוב בשוט הרבים שאין בה עירוב, אז צריך לדעת שהמגבעת שלו יכולה לעוף לו, אז הוא חייב לקשור את המגבעת שלו עם הצוואר, עם העורף שלו, עקר בכדי שלא יעוף לו הכובע הזה, אחרת ירוץ אחרי הכובע הזה וחכה. ועוד דבר, בכובעים אנחנו תמיד רגילים להגיד צריך מאוד מאוד להיזהר שלא יהיה פותח טפח במגבעת, אם יהיה בחול לחבט לנו, אבל בשבת יש לנו בעיה שלא יהיה פותח טפח, ואם זה פותח טפח זה נקרא אוהל ערעי, ואוהל ערעי זה גם כן אסור. אותו דבר מה שכותב הרב תפארת ישראל, מראה שאנשים אומרים אנחנו פותחים את המטריה ביום שישי זה מותר, לא זה טעות. בקודם היו לובשים, היו הולכים מטריה בחורף ושמשייה, היו קוראים את זה בקיץ, בכדי להגן עליהם, אז זה צריך לזהר בדבר הזה כולו. עוד דבר, יש שם אנשים, יש שם בבית, בגינה, את המגן על ראשם, השמשייה, המטריה, מזיזים אותם מימין לשמאל, אין בזה שום בעיה. אבל דבר שצריך לתקוע אותו, צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה כולו.
מלבושים, סודר, שנותנים על הצוואר במלכות ארץ ישראל, שנקרא בערבי שד, שהיו נוהגים בספרד, נותנים על כתפיהם, פטורים מציציות. פטור מהדבר הזה כולו. מעיקר הדין. אדם כל בוקר חייב לבדוק את החוטים שלו, חוטי הציצית שלו. זה בזמנם. היום החוטי הציצית שעשויים מצבר חזקים. אם פעם תבדוק אותה פעם בשבוע, דיינו. נשאלה הבעיה, אם אדם לא תלית והחוטים נסתבכו, אם מותר לפתוח חותם בשבת. אז אם מסתבכו כעין קשר ואתה פותח חותם, אז זה אסור. אבל אם לא, אז מותר לפרק אותם אחד אחד ביום שבת. היום מוכרים חוטי ציציות ממכונה. המכונה טובה את זה. המכונה יודעת לשמה, לא יודעת לשמה. אז כתוב, אם גוי טובה וישראל עומד על גביו, אז זה בסדר. המכונה זה לא גוי, והמכונה לא יודעת לשמה, אז לך אורה, זה לא כל כך טוב. אבל אומרים, מכיוון שהחוטים של המכונה הם יותר חזקים מאשר החוטים של היד, כלומר בצביעה של יד, אז לכן היום בחוטים האלה, גם של מכונה טוב, אבל יש מקפידים, וזה טוב להקפיד, שכל חוט אחד מתוך שמונה חוטים יהיה מתוך שמונה חוטים דקים. כלומר שמונה כפול שמונה, זה יהיה בכדי שיצא אלבה, עבד כול עלמה בדבר הזה כולו. לפעמים נקרא חוט אחד מהציצית, שני חוטים. אם אדם כשקשר את החוטים שם לב תמיד, שתמיד יהיו ארבע מצד אחד וארבע מצד שני, אז לא אכפת לנו, אחד, שניים, אין דבר. דבר נוסף, לא שם לב, אם נחתך לו הציצית, אם יכול לקחת את הציצית, את החוט של הציצית, ולעשות קשר, גודל כזה שיכול לעשות קשר, אז זה מועיל, מספיק, ואין צורך לחליף את הציציות אלו. אדם בא לבית כנסת והחוטים שלו רואה, מתחיל לבדוק יום שבת קרוע, אין לו חוט, חוט אחד נקרע לו, ולא נקרע לו חוט אחד למטה, אלא במקום אחור נקרע חוט אחד, במקום אחור נקרע חוט אחד, זה פסול. אף על פי כן אומרים לו, מה אתה בשבת לא תוכל לפשוט את הטלית שלך, זה לא יפה לפני כל הקהל, אומרים תישאר בדבר הזה כולו. אבל אם הוא נמצא בבית כנסת, יש שם עוד תליתות, אז לא יתבייש, יבקש מהגבאי, אם אפשר לתת לו תליתות, תלית שהיא מצויצת כהלכתה, ויקיים את המצווה כהלכתה. אם לא, יכול להישאר בדבר הזה, גם יכול לחזור לבית שלו עם, עם התלית הזאת שנקרא חוט ממנה, שלפי הדין זה נפסל. צריך שיהיה על כנפי בגדיכם.
לא למעלה ולא למטה. אז הדרך הטובה ביותר, מה שאנחנו אומרים לאנשים, תקחו שני גפרורים נורמליים, רגילים, לא גפרורים הארוכים האלה, שני גפרורים רגילים. תשימו אותם אחד מצד אחד, אחד מצד שני, איפה שנפגשים, שם תעשו את החור. יש נוהגים לעשות שני חורים, ויש נוהגים לעשות חור אחד. המנהג שלנו רק עושים רק חור אחד, מי שנהג שני חורים לא אכפת לנו. לוקחים את הדבר הזה. אז, וגם כן עושים אמרה מסביב, כלומר, בכדי שלא יקרה, עושים כמו בכפתור, עושים מסביב אמרה. אז האמרה הזאת צריכים להיזהר שתהיה עשויה מחוט דק יותר מאשר חוט של הציצית, לא עווה. צריך להיזהר בדבר הזה כולו. ועוד דבר, שלא יהיה מפשטן, שלא יהיה צמר ופשטים יחדיו. יש ציציות שבקצה הציצית למטה יש או שתי או ערב, יוצא משם חלק מהטלית, כל בגד הוא שתי וערב, ארוג, למטה לא ארוג, או שתי נשאר או ערב נשאר וקשור למטה. אז בקצה צריכים לגזור את החלק הזה, כי יש מחלוקת אם זה מצטרף למעלה או לא מצטרף למעלה, ולכן צריכים לגזור את זה בפינות בכדי שיהיה כשיעור אמיתי ממש. תלית שאולה. היה פעם רב אחד שראו אותו לובש ארבע כפות בלי ציציות. אמרו לו, מה אתה עושה? הוא היה עם שאולה היא. היה עוד הרבה קונצים עשה. אמר להם, אם הייתי בערי, אתם רואים את החוכמה שלי. עכשיו, כשאדם בא לבית כנסת, אם לוקח תלית מהבית כנסת, אנחנו אומרים, משתמע, גבאי נותן לו את זה מתנה, אמנת להחזיר. יכול. אז יכול ללבוש את זה עם ברכה. אבל אם הוא בא, הכהן, נותן לו את זה בתורה, בא אחד, נותן לו את התלית שלו, לא נותן לו, לא מקנה לו את זה. אז הוא ילבש את זה בלי ברכה. תלות שאולה עם ציציות, את צריך להקנות לו את זה. אם לא מקנה לו את זה, אז הוא לא יכול לברך על הדבר הזה כולו. בסוף הלכות ציצית כתוב ככה, קנה טלית חדשה ועשה בו ציציות, מברך שהחיינו ולא גרע מכלים חדשים. זאת אומרת ככה, קנה טלית חדשה ועשה בו ציציות, מברך שהחיינו. אבל אם עשה ציציות חדשות על בגד, אז על זה לא מברך שהחיינו, על הבגד החדש מברך שהחיינו. ועל כן אנחנו רגילים לומר לחתנים, עם הבגד הזה, ציצית חדשה, אנחנו אומרים לו שיברך על זה שהחיינו, ויכוון לפתור גם על הבגדים שהוא לבש, על הירתים שבבית,
יכולים לפתור. פעם הייתי בית מקום, אז החתן הכל נזכר להביא, רק תלית לא הביא. היה שם תלית של... אמרתי לאחד, תקנה לו את התלית, עכשיו תקנה לו את זה, ואז ממנה יכול לברך שהחיינו. קנה תלית, אבל ערשי אולה לא מברכים, חוזר, זה לא מועיל בדבר הזה כולו. זה כתוב, אם אדם קידש אישה, היה לו טבעת שלקח את זה ממישהו, וקידש בו את האישה, אז זה כתוב, לא מועיל, זה לא בקדושין. אבל אמר תריח, זה הטבעת לא שלי, שייכת לפלוני, אבל אני לקחתי את זה בשאלה ליומיים. באותה הנאה שאת תלבשי את זה, דרכי ברחוב עם הטבעת היפה הזאת, יום שווה לך פרוטה, בזה את מתחדשת לי, זה מועיל. והיא הנאה, כן מועיל הדבר הזה כולו. טוב לקחת קצת חוטים של הטלית ציצית, ולקשור את הראשים שלהם. למרות שיש מי שאומר, אסור להוסיף בקשרים, זה טוב לקשור, ואחרי שלא יתפרקו החוטים. יש נוהגים להסתכל בציצית שמגעים וראיתם אותו ולתן אותם על העיניים, ומנהג יפה הוא וחיבובי מצווה. הגהה, גם נוהגים לנשק את הציציות בשעה שראה אותם, והכל הוא לחיבוב מצווה. ויש נוהגים לקחת הציציות, מעברים על העיניים, אומרים, זו סגולה טובה, וראיתם אותו, שלא יהיה לו כאב בעיניים. סיום. גדול עונש מבטל מצוות ציצית, ועליו נאמר לאחוד בכפות הארץ. והזהיר במצוות ציצית זוכה ורואה פני שכינה. כמה שחשיבות יש למצוות ציצית. אדם זהיר במצוות ציצית, אז הוא זוכה ורואה פני שכינה. מה פירוש רואה פני שכינה? אנחנו תמיד רגילים להגיד, יש בת קול, יש רוח הקודש, יש וידאו. אז לפעמים אומרים לאדם, אתה תסקר וידאו. הנה השכינה, הנה המשיח וידאו. אבל זוכה רואה פני שכינה, ממש, את השכינה ממש לראות אותה, זה דבר חשוב מאוד. וזה אמרנו כמה פעמים, אם אדם מסתכל בטלוויזיה, הדברים לא טובים, אז כשיבוא המשיח, אז כולם יצאו לקבל עוד פני המשיח. אומרים לו, אתה תסתכל את המשיח בטלוויזיה. אבל אם אדם שמר על העיניים שלו, אומרים לו, לא, אתה תסתכל בפני המשיח ממש. כשנאמר, כעין בעין יראו, בשוב השם ציון, יהיה רצון שיהיה בעגלה דבר קריב, אמרו אמן. רב נשאר לערבית. ערב טוב, קהל קדוש ונכבד, הודעה חשובה, מוצאי שבת הקרובה,
התקיים שיעור של מורנו ורבנו שליטה בבית הכנסת מנחת יהודה ברחוב נבון 10, השיעור בשעה 9:30 בנושא הלכות שבת. הקהל הקדוש מוזמן.